שימו לב איפה הרגליים, פה למטה יש פה מנהרה, זה לא ישיבת יוגה, כולנו יושבים, נראים כאילו אנחנו יושבים בישיבת יוגה, אבל זה לא נכון, זה מאוד נוח לשבת סך הכל. בתיאבון לכולם, חברים שלי, שיהיה לנו רק כיף כל הזמן. אנחנו נקבל מחר את פוקט במתנה. האמת שפוקט מקבלת אותנו במתנה.